ברוכים הבאים יקירה, למדיטציה שנועדה להביא לך שלווה פנימית ולשחרר חרדה. אנו נשתמש בכוח המילים ובחוק ההנחה כדי ליצור מציאות חדשה של רוגע וביטחון. שבי בנחת במקום שקט שבו תוכלי להתרכז ולהיות עם עצמך. עם כל נשימה דמייני שהיא מביאה איתה רוגע ושלווה, וכל נשיפה משחררת את המתח והחרדה שהצטברו בתוכך. היום אנחנו יוצרות מציאות חדשה מתוך התודעה שלנו. את בעלת הכוח לבחור את המחשבות שלך ולהנחות את התדר שלך לעבר שפע של שלווה וביטחון. דמייני את המילים שאת שומעת עכשיו כאילו הן נחרטות בתודעה שלך, משפיעות על כל רגש ותחושה. כל מילה היא כלי לשחרור ולטיפוח של תודעה שקטה ונינוחה. תני לי לעזור לך באמצעות המילים שלי לשחרר חסמים. אז בואי נתחיל. אני בוחרת להאמין בכל ליבי שאני ראויה לשלום פנימי ושלווה. אני משחררת את כל המחשבות השליליות ומאפשרת לאנרגיה חיובית למלות אותי. אני יודעת שכל מחשבה של חרדה היא זמנית, ואני בוחרת להניח לה לעבור. אני משדרת לעולם את התדר של שלווה, ומזמינה על חיי רק רוגע ושלווה בחזרה. כל נשימה שלי מרגיעה אותי ומחברת אותי לעולם חדש של ביטחון ושקט פנימי. אני מאמינה שהיקום מגיב בכבוד ובאהבה לכל מחשבה חיובית. ולכן, כשאני חושבת מחשבות חיוביות, הוא מביא לי חוויות של רוגע על אותו התדר. אני יודעת שבחיי יש מקום לשפע של רוגע ושלווה, ואני פתוחה לקבל אותם בכל רגע. אני משחררת את כל המתח והלחץ, ומזמינה אל חיי אנרגיה של אהבה ושלווה. אני מתחברת למקורות הכוח שלי, ולתדר של רוגע שמניע אותי לעבר חיים מאוזנים ושלווים יותר. אני בוחרת לראות את הטוב לב שלי ואת היכולות שלי לנהל כל מצב בחיים עם שקט פנימי. אני מקבלת את עצמי עם כל הרגשות שלי ומבינה שכל תחושה היא חלק מהתהליך ההתפתחות שלי, ואני נותנת מקום לרגשות שלי עם כבוד. אני יודעת שאני מסוגלת ליצור את המציאות שלי עם המחשבות החיוביות ותדרים גבוהים. ואני בוחרת בכל יום להעלות את התדר שלי לשלום פנימי עמוק. אני מתחייבת להקשיב לצרכים שלי ולתת לעצמי את המרחב ולהרגיש בטוחה ומוגנת בכל מצב. אני משדרת לעולם את האמונה שלי בכך שהכל בסדר. היקום מספק לי בדיוק את מה שאני זקוקה לו כדי להרגיש שלמה ורגועה. אני מאפשרת לעצמי לחוות שלווה פנימית בעזרת כל נשימה. ואני בוטחת בכוחות הפנימיים שלי להביא לי את השקט שאני מחפשת. אני פתוחה לקבל שפע של רוגע ואנרגיה חיובית. אני מתמסרת לתהליך של שחרור החרדה, ומתחברת לאנרגיה של ביטחון ושקט בכל היבט בחיי. אני מודה לעצמי על הזמן שהקדשתי עכשיו לרוגע ולהרפאיה, ואני סומכת על הדרך שלי להנחות אותי לעבר חיים מלאים בשלווה ביטחון פנימי. קחי כמה רגעים להרגיש את השלווה שמתפשטת בכל חלק בגופך. תרגישי איך כל איבר משתחרר ומתחיל להרגיש קל יותר. את מרגישה את השקט הפנימי הזה שנוצר? תודי לעצמך על הזמן שהקדשת
להירגע ולשחרר את החרדה. גם אם זה במעט, זו הצלחה. אז הרגישי את התדר החדש של רוגע, שילווה אותך עכשיו בכל צעד שתעשי היום, מחר. וכשהמוזיקה השקטה והמדיטציה מסתיימת, קחי נשימה עמוקה נוספת, והרגישי את התחושה החדשה של שלווה וביטחון. כשאת מוכנה, פתחי את העיניים בעדינות, הביטי סביבך עם תחושה חדשה, פרספקטיבה חדשה לחיים. תזכרי שאת יכולה לחזור למדיטציה הזו בכל פעם שאת מרגישה צורך. את ראויה לשלווה, לנינוחות ותחושת ביטחון. תאמיני לזה. אני שירלי, המכשפה במושבה. תודה שהצטרפת אליי למדיטציה הזאת, ואני מאחלת לך ערב או בוקר טוב.